למעלה. מה תתרגש? אל תזוז! אל תזוז! חלאס, עמית, שתוק כבר. אוקוד, נו! אוקיי, עומר, כוון עליו ונסרוק את הקומה. הוא לא חמוד. כוון עליו כבר, זו פקודה! בבא! שטח נקי. מעט לא פה. קודקוד כאן משנה, קבל החבילה לא בבית, ממשיכים אל הנשר ציפור הבא. כשהלחות עוברת את הנקודה הזאת, נקודת הטל, אז יורד גשם. וואלה, אבל יבש מדי פה, לא? ברור, אבל זה יותר מסובך מזה. זה כבר קשור לתנאים המטאורולוגיים של המדבר. זה מרשים בנות? תנאים מטאורולוגיים? מה אתה רוצה ממני? בקשה נסביר לך. אז גם עליי אתה מנסה להפעיל תנאים מטרונומיים. זוז, נו! עזוב אותו נדב, הוא סתם קנה. אתה בטח גם יודע מה זה המל"ט הזה או מה שזה לא יהיה. זה חלק מהמל"ט, ולא, את זה אני לא יודע. תגיד נדב, מה בחור חכם כמוך עושה בכזה חור? לא יודע. תרומה משמעותית? שמעת עמית? תרומה משמעותית. בסדר, צדקת, חוכמולוג. הייתה לנו איזו התערבות מה הסיבה. עמית טען שזה לחצי מהמשפחה. אני צדקתי. תגיד, נדב, אין מים סתם ככה במדבר? צריך נווה מדבר או משהו כזה. זה בטח מהגשם האחרון. אוקיי. תבצעו סריקה קטנה של הערוץ. הכל בסדר, חופשי. אז, נראה לך נצא להופעה בשישי? אתה סיכנת אותנו שם. כולה קופסה מצ'וקמקת. מה זה קשור בכלל אם היא מצ'וקמקת או לא מצ'וקמקת? וחוץ מזה, עומר, וואחד קופסה מצ'וקמקת. כן, אתה יודע? פקד. אז אתה בא למים? נה, לך תענה לך. מי שצריך גם לשמור, לא? אני פאקינג ישו! לשמור ממה? תגידו, לא בא לכם הביתה? למה, דחוף לך? לא יודע, לא יותר מכרגיל, אני מניח. עזבו אתכם בית, יש פה אחלה תנאים מטרונומיים. למה לך לא בא הביתה? הייתה לי סיבה לחזור. אבל היא החליטה שהספיק לה. נשים. אל תנסה להבין אותם בכלל, אה? זה משפט קצת מפגר. למה? כי איך תהיה עם מישהי אם אתה לא מנסה אפילו להבין אותה? תקשיב לה, יודע מה הוא מדבר. וואלה. כן. הולך לו לא רע בכלל. חבל שהוא נשוי. נשוי? למדבר. ממש משורר נהיית, אה? רגע, אז אתה אמרת שאנחנו כאן. כן. אנחנו פה, והאות האחרון שקיבלנו מהמל"ט הוא כאן. אז אנחנו הולכים לשם. עומר. בוא שנייה. שם. אתה רואה? כן. שאני הולך להגיד שלום? כן. אבל בלי בולשיט, עומר.
אהלן וסהלן. עומר. בסדר, הוא נקי. מה עכשיו? יאללה, בוא נעזוב אותו, הוא לא חמוש. לא. אנחנו לא יכולים לקחת את הסיכון הזה. מה בדיוק אתה מציע לעשות? אסור שידעו שאנחנו פה, והוא מסכן אותנו. אפשר לקשור אותו או משהו כזה? התחרפנת? לא מטפש לך. אין מצב, אין דבר כזה, הוא לא עושה לנו שום דבר, הוא לא חמוש. עמית. כאן מבול, זיהינו אותות, 2 ארוכים דרום-מערבית בדרכנו. שים לב, יש פרפריות על מלא מחדש של מלוכלכים, נעים לכיוונכם מצפון. שין יציאה עגולה, 5. רות. בהצלחה. אז מה? תעבור מחברים קרובים, מה? למה? אתה רוצה להתחיל איתו? לא, סתם שאלה. הוא לא כזה נוראי. אוקיי. ואיך בבית? טוב, חלאס, נדב. תגיד, למה אתה לא לובש קסדה? לא נוח. אבל זה מגן עליך. למה פגיעה ישירה? חוץ מזה, חם. עזוב אותו, עמית, אתה מקלקל אותו עם השטויות שלך. אני זה שמקלקל פה. וואלה. קודקוד, כאן משנה תורן. נתקלנו. צריכים תורן דחוף. נשר ציפור, 30, 55, 12, 34, 57, 34. כאן קודקוד, תורן בדרך. האם יש זיהוי של החבילה? חיובי, קרובה לפה. תמשיכו במשימה. קיבלתם? אומר שנית, תמשיכו במשימה. סוף. טוב. לכו מסביב, תנטרלו אותו. אני אכנס פנימה, אני אראה אם המל"ט שם. כן, אוקיי. נדב, יוסי. תזהרו. היי! ידיים! שקף!